שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שנראה בסקירה הפעם הוא המכשיר מולטי קוקר 12x1 בשם פאוור אקסל. למי שלא מכיר, פאוור אקסל הם המותג המוביל בארצות הברית במחירות גרילים ואייר פייר, ואחרי 4 חודשים עם המוצר הזה במטבח אני מבין שגם הפעם כנראה האמריקאים יודעים מה הם מעדיפים ולא מתפשרים על איכות. אז כן, גם אני כמוכם הייתי מכור לנינג'ה גריל שהיה לי בבית, אבל הוא פורסם ביד 2 שבוע אחרי שהגיע אליי הפאוור אקסל, כי לדעתי הוא פשוט עושה את העבודה בצורה הרבה יותר נוחה, הוא כולל יותר אופציות, כולל תוכניות בעברית, והניקוי שלו קל מאוד בסיום כדי שלא תתאמצו יותר מדי אחרי האוכל. עם הפאוור אקסל כל ההכנה של המזון קלה ביותר, וגם אם אין לכם ממש ניסיון בבישול, ייצאו לכם ארוחות שפשוט ללקק את האצבעות, אני מבטיח לכם, בלי שום חשש שהמזון יישרף או לא יהיה מוכן במידה שרציתם. בפאוור אקסל יש אפשרות ל-12 תוכניות שונות לבחירה, ובואו תראו כמה אופציות יש לכם וכמה דברים אתם יכולים להכין איתו. תוכנית גריל לאהובי הבשרים, סטייקים, צלעות, המבורגרים וקבאבים, הכל נכנס כאן. תוכנית עיגון ללא שמן לכל חובבי הדיאטה, מה שנקרא בעצם אייר פריי. תוכנית צליעה למי שמעדיף עופות ודגים. תוכנית אפייה לכל סוג מאפה שתרצו. תוכנית ציר עידוי שעושה עבודה מדהימה עם ירקות, אבל לא רק, אפשר גם להדות עוף וכל דבר אחר שתרצו. תוכנית ציר בישול איתי. תוכנית אוכל מוקפץ לכל מי שאוהב אוכל אסיאתי, מוקפצים ונודלס יוצאים לכם פשוט וואו. תוכנית ציר לבישול אורז, עשיתי איתו אורז לסושי מספר פעמים, יצא מושלם, רך וממש אוורירי. תוכנית שמירת חום, שתמיד שימושית במיוחד כשהאורחים מאחרים ורוצים לשמור על האוכל חם. תוכנית ציר בישול ארוך ורגיל. תוכנית עיגון בשמן, עובד מעולה עם טיגון של סופגניות, שניצלים וכדומה, כי השמן לא נשרף חברים והוא שומר על טמפרטורה קבועה, כך שמאוד קל לעבוד איתו. אני טיגנתי איתו סופגניות, בחיים שלי לא טיגנתי סופגניות לפני זה, ואם יצא לי מושלם אז תאמינו לי שגם לכם יצא מושלם. ותוכנית בישול סוויד שהיא סוג של בישול ארוך בוואקום לבשרים, ירקות וכדומה. היתרון הענק של המכשיר הזה לדעתי הוא האפשרות לנתק לו את המכסה ובעצם להפוך אותו לסיר בישול או טיגון לכל דבר. אני באופן אישי הספקתי להכין איתו המון סוגים של בישולים וטיגונים, פריטטה, קציצות, בשר, עוף מוקפץ עם נודלס, אורז עם ירקות מעודים, פתיתים, סטייקים, המבורגרים, שעועית ירוקה, תפוחי אדמה מעודים, פסטה, ואפילו טיגנו איתו סופגניות בחנוכה, כמו שאמרתי לכם מקודם. השמן נשאר בטמפרטורה קבועה, ופשוט עשה את ההכנה של הסופגניות כל כך כיפית ופשוטה. היתרון המשמעותי השני הוא הניקיון של המכשיר. כלום לא נדבק, וכל לכלוך מתנקה בשניות, גם כשהכנו אורז ותבשילים, וגם כשהשתמשתי במוצר כגריל עבור בשרים ועופות. הכל היה הרבה יותר קל לניקוי מאשר מכשירים דומים אחרים. לגבי אופן הטיפול, הכל פשוט ונוח, כי זה קודם כל בעברית, אז לא צריכים לנחש שום דבר. בנוסף, יש לכם טיימר לכל סוג של פעולה, והתראה נוחה המעדכנת אתכם בסיום של כל תוכנית. כמובן שיש לכם גם חוברת הפעלה של המוצר בעברית, וספר מתכונים שפשוט כיף לצלול לתוכו ולגלות כל מיני סוגים של מאכלים חדשים, שפתאום קל כל כך ופשוט להכין לבד בבית. עם הפאוור אקסל תקבלו מכסה זכוכית, צלחת גריל, סיר ענק בנפח 6 ליטרים הכולל ציפוי קרמי שכלום לא נדבק אליו, וכף הגשה. לסיום חברים, יש פרט חשוב נוסף שאשתי ממש התעקשה שאדגיש לכם אותו בסקירה, אז הנה הוא כאן. יש לפאוור אקסל סיר ענק שמכיל כמות גדולה מאוד של מזון, ולכן אתם לא צריכים לפצל את המזון לשתי סירים וכדומה.
מאז שהוא בבית היא ויתרה על שימוש במרבית הסירים שיש לנו במטבח, והיא מבשלת באופן בלעדי כמעט רק איתו, וזה כולל כמובן גם ארוחות מאוד גדולות של יום שישי. אז אם אשתי הפכה את הפאוור אקסל לחבר הכי טוב שלה במטבח, אתם יכולים להיות בטוחים בלב שלם שהוא המוצר שגם לכם כדאי שיהיה במטבח שלכם. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה שלי על הפאוור אקסל שנשלח אליי לסקירה על ידי היבואן הרשמי של פאוור אקסל בישראל. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה לכם שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה וקופוני הנחה יופיעו לכם כאן למטה, מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי. Thank you.